תגיד, יש עוד עסיס שזיפית במחסן? אפילו פה יש, לא בעם. עכשיו זה למשל, תראי, עכשיו פתאום אני הכל שוכחת. אבוקדו עכשיו? בוודאי. איך אני לא ארשום אבוקדו? אבל תשמעי, את רוצה לצלם, צלמי את הגויאבה של השכן. מה? איך אני אצלם את הגויאבה של השכן? זה של השכן. נו, אז מה? אני מצלם את החצר שלך, לא של השכן. מעניין, איך קוראים לזה אני לא יודעת, ואיך קוראים לזה אני לא יודעת. נו, את המפתח שם במקום? כן, אני חושבת. תכף אנחנו נבדוק. תבלו מי. איזה. תעמדי יותר רחוק, אני חושבת. הם נראה לי מספיק רעבים. עסיס שזיפים! למה את מחבא? לא, אני מחבא את האור בחוץ. הנה פה יש לך כאלה מסורים, אני יודעת. איזה, איך קוראים לו לדבר הזה? את לא מצלמת אותי? למה? מה אכפת לך? אוי, הניירות שלי. וואו, וואו. אוי, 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 אוי.
למה, ואם אני ארצה לצלם אותך, לא תסכימי? לא. בכלל, בכלל? לא, מה, אני אקלקלת. מה זאת אומרת, תקלקלי לי? איך קוראים לאלה שכחתי פתאום? רגע, אבל למה לא תסכימי שאני אצלם אותך? למה שמעתי? מה, אני עץ, אני... לא, אבל אם אני ארצה לצלם גם דברים ואנשים בתוך הבית. והם איך קוראים להם? מה, לא תשאי לי לצלם אותך?